קדוש הולך בתל אביב, קדוש מונה, קדוש מקריב, רואה התרחשות ולרגע מגיב, זוכר השתקפות וברגע משיב. קדוש הולך בתל אביב, קדוש נופל נכנס לריב, שואל אנשים לשמם מרהיב, והשם אף פעם לא מחזיב. עובד בלי כלים, אורות וצללים, רוצה להסכים באמת מבפנים, בודק קצת גבולות, חופר מחילות, רוצה לגלות או יקרות עכשיו ולרגע מבין, קדוש לא בפנים. קדוש שואל מה המחיר, בודק עצמו תדיר תדיר, עושה השתדלות ומיד משחרר, רואה ישועה ואחר כך בוער. קדוש רוצה שמחת עולם, קדוש רוצה זאת לכולם, עושה חיבורים בין חלקים, פורץ חסימה ואחר כך מלחים, עובד עם כלים, אורות בלי צללים, זוכה להסכים באמת מבפנים, בודק קצת גבולות, חופר מחילות, זוכה לגלות אור יקרות עכשיו ולנצח מבין, קדוש לא בפנים.